אם ליצור וידאו של 10 שניות בעזרת בינה מלאכותית, בואו נראה איך עושים את זה. אז נכנסים לגוגל ורושמים את הכתובת הבאה runawayml.com, לוחצים פה למעלה בצד ימין על Get Started. נכנסים לדבר הבא ואפשר להמשיך עם גוגל, אפל או משהו אחר. אז אני במקרה הזה אלחץ על חשבון גוגל. בוחרים בחשבון הגוגל שברצונכם להמשיך איתו ולוחצים על Continue. והופה, הגעתם לדבר הזה. לוחצים פה על הלחצן הסגול של Get Started. ופה למעלה דואגים שהמודל יהיה